אז זה עשיתי בית, וזה פשוט נפלא. זה על אפליקציה, זה להגיע ממקום למקום, זה כמו בתל אביב הירוק, רק בכחול. היא גם מעבירה ספין קלאפ בתשלום. אני לוקחת את הכסף, משלמים לי. אין לי ואין לו, ואין לי יום. זה שעת כושר מצוינת. לא, אני פשוט אכלתי צ'יפוט לי. שתי דקות, שלוש דקות, אנחנו מסיימים במקסימום, כי אין לנו מנוי, פשוט. אני פשוט לא יודעת לרכב על אופניים.